עכשיו מצלם. כן, עכשיו שופט. רואים את המנורה מהבהבת, האדומה? כן, ויש מצלמת וידאו בפינה למעלה. 24/7 טייק 2. יאללה. איך ידעתי שאני אתרסק כשאני אהיה עם המצלמה? כן, זהו, סתגרת? אני נפלתי פה במקום כזה, פעם קודמת. כן. זה... אני קפצתי פה ונפלתי. כן, רך מאוד. זה כמו זה, זה כמו מדרגה אחרונה שאתה עולה בחושך, לא יודע אם לא מוצא אותה. אתה גדלת בשטוח. כן, לא מכיר את המדרגות. אז מדרגה אחרונה, אתה חושב שיש לך זה, אתה נופל. יאללה. רגע, אני יורד עוד פעם. אז אתה גם לא הצלחת. יפה. יאללה. אמיר, כל הכבוד, ככה שלך יותר יפה. יאללה, תראה מה זה. אבל לא צילמת. מצולם, בא. תראה, נכנסתי לאט. לא ראית איך הוא זה, כמו אופניים. נכנסתי לאט. יאללה. אסור לנסוע על הרכסים האלה, אמיר. כן, בעונה הזאת... בעונה אסור, זה מסוכן לאללה. נוזל לך קצת דלק. יאללה, איזה רך החול. כן, סבבה. תראה מה זה. אין, אסור לנסוע עליהם. כן.